לישועתך קיוויתי השם, עם עין בית שמות הקודש. אני רוצה להקריא לכם דרוש בעניין הקיווי של הרמח"ל. לישועתך קיוויתי, ראשית הבריאה בתקווה, שכל התחתונים מצפים לשפעת עליונים על ידי תפילה או שיר. כתוב בראשית ברא אלוקים, אין ראשית אלא תקווה. כל התחלה זה הרי תקווה, כי אין הצמצום עשוי, כי אם מצפות שיכנוס בו קו אינסוף ברוך הוא. וזה קו לשון קיווי ותשוקה. הוא מדבר על אותו קו שמשתלשל מאור אינסוף דרך העולמות שהקדוש ברוך הוא בעצם צמצם את האור שלו, ודרך קו הוא שלשל את העולמות, אדם קדמון אצילות בריאה יצירה ועשייה, ואותו קו על ידי התקווה והכיווי אנחנו בעצם מגיעים שוב פעם לאור אינסוף. עכשיו אני אמשיך את דרוש הכיווי. המשך. המקווה תמיד בשמחה בלי צער. ואפילו אם מתמהמה, מחכה, נמצא שהתקווה מחיה אותו. כמו שכתוב, כי ישב בחושך השם אור לי. השם זה שם הוויה, לישועתך קיוויתי השם. המקווה, אף על פי שיש לו מעט מעשים טובים, לא יבוש, שנאמר, וידעת כי אני השם אשר לא יבושו קרוביי. ויש לדל תקווה. מי שהוא דל ממעשים טובים, יש לו תקווה, כי השם מתגלה עליו ומעביר כל פשעים. וזה סוף התיקון, מגודל תקוות כל ישראל באורך הגלות ובוטחים באמונה שיגאלו, וסוף התקווה ומשתי את עוון הארץ, וזה לישועתך קיוויתי, כי זה כבוד המלך שבוטחים בו. בא חבקוק והעמידה על אחת אמונה. אמונה ותקווה הולכים ביחד. המקווה אפילו נכנס בגיהנום, יוצא ממנו, שנאמר וקובע השם יחליפו כוח, יעלו עבר כנשרים. נמשיך עוד. בזמן שהצדיקים בצרה נאמר, עמו אנוכי בצרה. כביכול, ובכוח התקווה יוצא מן הצרה, והקדוש ברוך הוא יוצא עמו, כמו שנאמר במצרים, יצאו כל צבאות השם עם השכינה. וזה לישועתך קיוויתי, לישועתך ממש, ישועת השם שהיה עמו בצרה, קיוויתי השם לישועתך. הצדיקים המקווים עושים נתיב ובקיעה בתוך העננים. הקדוש ברוך הוא כביכול יורד לשמוע את תפילתו מפיו של המקווה. זה הסוד, קבו קיוויתי השם ויית אליי וישמע שבתי. וזה לישועתך קיוויתי השם. מה שאני מקווה אני עושה, שתבוא ישועתך בלי עיכוב המקטרגים.